זה הסרטון החמישי בנושא תרשימים רב-ממדיים. אני מפיק גרף של הפונקציה המוכרת שלנו, סינוס x כפול סינוס y. דיברנו על האפשרות להפוך את המשטח הזה לשקוף לגמרי, ולקבל בצורה כזאת הצגה באמצעות קווי רשת. עכשיו, קווי הרשת האלה הם שחורים, אפשר כמובן לצבע אותם כאן בתפריט עם האופציה הזאת, אבל אפשר לצבע אותם רק בצבע אחיד. למשל, אני יכול להפוך אותם לכחולים, אבל אז הם הופכים כולם לכחולים. יש אופציה נוספת במטלאב, יש פרוצדורה גרפית אחרת שמשקיעה קצת יותר בקווי הרשת האלה. אני מחבא את השקיפות ואני משתמש בפרוצדורה mesh במקום surf, mesh, ומריץ עוד פעם. והנה קיבלתי תצוגה של הפונקציה באמצעות קווי רשת עם קידוד צבע עכשיו. יש כמה גרסאות של הפרוצדורה הזאת, למשל mesh c, בדומה ל-surf c, יוצר גרף עם מפה טופוגרפית במישור xy, כפי שאתם יכולים לראות. יש אופציה נוספת, mesh z, שמוסיפה קווים אנכיים בקצה המשטח, אם מאיזושהי סיבה רוצים את זה. יש איזושהי אופציה מוזרה, איזושהי פרוצדורה מוזרה שנקראת waterform, מפל. כשאני מריץ אותה, אז אני מקבל קווי רשת בכיוון אחד בלבד. אני צריך להזהיר אתכם שאם אתם מנסים לסובב את התרשים הזה, לוקח מאיזושהי סיבה למטלאב הרבה מאוד זמן לעשות את זה. אם אתם רוצים קווי רשת בכיוון ההפוך, צריך להפוך את המערכים האלה, x, y, z, באמצעות הגרש הזה, ואז מקבלים אותם בצד השני.